היי גייז, מה קורה? חג שמח לכולם. הרבה זמן לא עשיתי סרטון, אשלי חופרת ומתאפרת. חשבתי שעכשיו שאנחנו בחג, הגיע הזמן, זמן טוב לשבת לדבר איתכם, להתאפר. You know how it is. אני מבטיחה שאני הולכת לנסות לגרום לסרטון הזה לא להיות ארוך מדי, אני מבטיחה. הרגע גילחתי את הפנים, אז אם אתם רואים את הגלו הזה, זה בגלל זה. תמיד אחרי שאני מגלחת יש לי גלו יפה. אני הולכת לשים... No, this is empty. Why am I even trying? Use this. No, רגע, שנייה. חשבתי שהייתי מאורגנת, אבל לא הייתי מאורגנת. אוקיי, חזרתי. אני הולכת לשים את הפריימר הזה. Master Prime by Face Studio של Maybelline Blur and Smooth. פריימר שעושה blurring and smoothing, ונזכרתי בו כשצילמתי את הסרטון האחרון שלי על פריימרים. אז מה קורה? איך עבר עליכם החג? לנו היה מהמם. האמת שאני מצלמת ולוג של חול המועד, וזה יעלה בעוד כמה ימים ל-Behind the Backsheets, אז אל תדאגו, זה מגיע, זה בדרך. החג הפעם... היה יותר טוב כמובן משנה שעברה, כי היינו כולם ביחד ובאמת הייתה ארוחת חג. אבל אתם יודעים, אצלנו אנחנו רגילים באמת כל שנה בפסח לנסוע. זה בעצם החופשה המשפחתית הרחבה שלנו כל שנה. יש הרבה משפחות שעושים את זה כזה בקיץ או בחנוכה, אז אצלנו זה בפסח. אנחנו כמובן לא עשינו את זה השנה. אני ממש מחכה לפסח בשנה הבאה כבר. אבל אני די בטוחה שכבר בשנה הבאה נוכל כבר לטוס. אולי אני אעשה לכם קצת זום אין, שתראו את האיפור יותר טוב, מה אתם אומרים? למייקאפ אני הולכת להשתמש במייקאפ האהוב עליי, ה-Cover Girl Outlast Stay Fabulous, ממש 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 כמעט סיימתי אותו. יש לי מין תחושה שהיום הולך להיות היום האחרון שלו. לעשות עיניים קודם? עשה עיניים קודם. ברגע זה קיבלתי החלטה, כי בגלל שאני כבר יודעת פחות או יותר מה הלוק שאני רוצה לעשות, שהוא מאוד כהה ודרמטי וכחול ונצנצים, אנחנו נתחיל קודם כל עם העיניים. שמה טיפה קונסילר על העיניים, זה הקונסילר של KKW, שאני לא ממש אוהבת אותו. עשיתי הזמנה מקולט ביוטי של קונסילרים, וזה עוד לא הגיע, אז בינתיים אני פשוט מנסה להשתמש בכל הקונסילרים שיש לי, שאני לא ממש אוהבת. זה מה יש. חשבתי שאני אתקן אתכם גם בסרטון הזה על זה שיש לי סוף סוף תאריך לניתוח. אני לא רוצה לספר פה את התאריך. לא יודעת, אני לא אוהבת לדבר על דברים כאלה בכל רם וכזה לספר מראש. סוף אפריל. למי שאולי לא יודעת, יש לי גוש גדול בשד שהוא בסדר, אבל עדיין אני צריכה להוציא אותו, אז אני הולכת לעשות את זה, ועל הדרך כבר נשלב את ההחלפה של השתלים שיש לי מהניתוח הקודם שעברתי לפני עשור. אז יאפ. אני לוקחת עיפרון שחור, זה MAC Feline, והעיפרון הזה זה עיפרון שהוא לא ממש עמיד, ובכוונה, כי למה שאני רוצה היום, אני רוצה כזה סמוקי, ואני רוצה להשתמש בעיפרון השחור ולהזיז אותו. תכף אתם תראו. או, רגע, אני צריכה להגיד לכם, שנייה, hold your horses, בואו אני אגיד לכם, כי יש מוצר חדש באתר שלי, ולא אמרתי את זה בשום מקום, אז אני חושבת שזה הזמן הנכון ומתאים לספר. אתם זוכרים שלפני כמה שנים היה לי קייס, ממש תיק נסיעה, למברשות האיפור שאני מוכרת באתר? אז יצרתי חדש, גרסה טובה יותר, משופרת יותר, כבר המון שנים שזה לא נמכר אצלי, והרבה אנשים שואלים אותי, למה את לא מוכרת את זה, זה היה כזה טוב, אז תחזירי. והסיבה שפשוט רציתי לשדרג את הקייס, אז עכשיו אתם יכולים לראות, זה גם ב-Rose Gold, זה כזה מתאים יותר למותג שלי, זה גימור דמוי אור כזה, אתם יודעים שהמותג שלי הוא כמובן טבעוני וללא אכזריות, אז זה לא אור אמיתי, זה דמוי אור, אבל מאוד מאוד איכותי ונעים. ממש נוח לשים את המברשות בפנים, ככה על השידה, או אם אתם תטוסו יום אחד, אם נחזור לטוס, אז זה מאוד מאוד שימושי ככה לקחת את המברשות. אוקיי, המחיר של זה 129 שקל, וזה כבר נמצא באתר. אני ממשיכה בינתיים, אז מה שאני עושה זה אני שמה את זה ממש ככה נדיבות או באדיבות. מה ההבדל בין אדיבות לנדיבות? נראה לי להיות נדיב זה generous, ולהיות אדיב זה כאילו kind, משהו כזה. בקיצור, אתם יכולים לראות שאני לוקחת עכשיו את המברשת The Sharpened Pencil. זאת מברשת שהיא קטנה ושפיצית ומדויקת והיא קשיחה. אז בדיוק בשביל זה קראתי לזה The Sharpened Pencil, כי היא תמיד תישאר עם שפיץ, והיא עובדת נהדר בלטשטש עפרונות כמו שאני עושה עכשיו. בזמן שאני עושה את זה ואני בעצם בונה את הלוק או את הצורה שאני רוצה בעיניים, אני אספר לכם שאני במצב רוח
הרבה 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 יותר טוב ממה שהייתי לפני חודש בערך, כשצילמתי, היה איזה סרטון שצילמתי ל-Behind the Backsheets ודיברתי שם וזה, אבל אני באמת במצב רוח באמת הרבה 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 יותר טוב. אני מרגישה שלאט לאט החיים קצת חוזרים לעצמם, וזו תחושה ממש ממש טובה. Let's do the other side. יש לנו נסיעה למרוקו, בעצם הזמינו אותנו לבוא ממשרד התיירות של מרוקו, הזמינו אותנו לבוא ולעשות טיול במרוקו, זה נורא נורא מרגש ואני ממש מתרגשת לזה. האמת שזה די חלום להגיע למקום כמו מרוקו, אבל זה נדחה כבר כמה פעמים, כמובן בגלל המצב, ונכון לכרגע זה נראה שזה הולך לקרות בסוף מאי. זה משהו שאני ממש מתרגשת לקראתו. What do you think? אנחנו, כאילו אני לא באמת עושה אייליינר, אבל זה בסיס יפה. בוא נמשיך עוד קצת פה. זה נותן ליפט נורא נורא יפה לעיניים כשמתחילים בסיס כזה. אני קצת מרוכזת באיפור, למרות שאני אמורה לדבר איתכם. גורה בלעשות שני דברים ביחד. אז ברגע שהגעתי לשלב הזה שיש לי מין סוג של ווינג, אני פשוט הולכת ממש ממש בעדינות לטשטש את הקו העליון הזה. אז אני לוקחת את המברשת Finally Faux, ועכשיו אני מטשטשת כלפי מעלה, אז רק את החלק העליון של הפס הזה, you know what I mean? כי אני רוצה שזה ילך ויעלם בעדינות. אתם רואים מה אני עושה? What am I gonna talk about in this video? אני ממש ממש שמחה, כי אני מרגישה שדווקא בזמן האחרון, אוי לא, הנה אמנואל וסופיה חזרו, הם היו בפארק עם הבייביסיטר, ועכשיו הם בדיוק חזרו הביתה, אז אם אתם תשמעו את הרעשי רקע, That's them. יכולים לראות, אני מטשטשת את כל האזור הזה עכשיו פנימה. לטשטש. עכשיו הרגע הזה שאני מרגישה שאני צריכה להיות בשקט, כדי שהם לא ידעו שאני כאן בחדר, כי אם הם ידעו שאני כאן בחדר, הם ממש ייכנסו ויפריעו לי. אני לוקחת את העיפרון השחור, ואני תוחמת גם את קו המים. ועכשיו אני עושה ממש, אני הולכת על מראה כאילו ממש ממש מאושן, אז אני גם אעריץ את זה בין הריסים, ממש על הריסים. וואו, זה הפרצוף הכי סקסי שאפשר לעשות, לא? אני כרגע לא הולכת לטשטש את זה, כי אני הולכת לטשטש את זה אחרי שאני אמשיך עם שאר הפנים שלי פשוט, אז we'll get back to that. אני לוקחת את ה-Finally Faux, ואני משתמשת עכשיו ב-Naked Palette, ה-Smoky Edition, זה של Urban Decay, פלטה סופר ישנה, אבל בגדול, כל מה שאתם צריכים זו צללית כהה, זה יכול להיות כחול כה, שחור כה, whatever. אני אשתמש בזו, קוראים לה Black Market, שחור אפור כהה כזה. מניחה את זה על כל האזור החיצוני של העין בתפיחות, ממש ממש להעמיס פה את הפיגמנט. אתם יכולים לראות שאני ממש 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 לא זהירה עם מה שאני עושה, בכלל לא. אני אוהבת ללמד אתכם טכניקות ושיטות, כאילו לדרך הכי קלה לייצר את הלוק, ובעיניי זאת הדרך הכי קלה, בגלל זה לא עשיתי את הפנים, כי פשוט מניחים את זה ממש ממש באגרסיביות ואחר כך מנקים את זה. לא משנה אם יהיה לי פול אאוט או מה. אני לוקחת מברשת שהיא לא ממש נקייה, אבל אין עליה שחור, ואני מטשטשת פה את האזור החיצוני. ואתם שמים לב, אני באמת רק מטשטשת את האזור העליון, כי רק זה חשוב, כי כל זה אני כאילו הולכת פשוט לבוא עם מגבון ולנקות. ההפך, אני לא רוצה לגעת בו, כי אני רוצה שזה יישאר כאילו ממש ממש כהה. כן, אני הולכת על מראה קצת יותר דרמטי מהזמן האחרון. אני חושבת שאני פשוט קצת מתגעגעת לאיפור ולצבע ולמשחק, כי באמת אחרי שנה ש... בואו נגיד את האמת, רובנו התאפרנו ממש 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 עדין, או אפילו לא התאפרנו. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני ממש מתגעגעת. אני שוקלת אם להשתמש בזה של נבלה. יש מצב שזה קצת יבש. זאת צללית קרם בצבע לילך כזה, עם האצבע, ופשוט תופחת את זה בכל האזור האמצעי של גלגל העין. אני לא אכנס ממש עד השפיץ הפנימי. אולי כן, אני אוהבת להחליט ככה על הדרך. יואו, איזה קטע. כשהדלקתי את המצלמה, כאילו היה לי כל כך הרבה שרציתי לדבר, שכאילו החלטתי לא לעשות מדריך איפור, אלא פשוט לעשות את זה סרטון של אשלי חופרת ומתאפרת, ועכשיו שאני יושבת פה ועושה את זה, כאילו פתאום הכל נעלם לי מהראש, הכל ברח. אתם רואים שכשאני מניחה את זה מעל כל הבסיס השחור הזה, רואים את הברק, את המטליות של הצללית קרם הזו. אני מאוד אוהבת להניח דברים כאלה מעל בסיס שחור. זה אגב הסיבה שגם השתמשתי בעיפרון, כי אני רוצה שיהיה שם הרבה עומק לשחור, ואם הייתי באה רק עם צללית,
אז יכול להיות שזה לא היה נותן לי את זה, כי עם צלליות שחורות זה מאוד קשה להגיע לעומק אמיתי, הרבה פעמים יש חורים. אני אספר לכם באמת על זה שיש כמה מוצרים שכן הצלחתי לפתח במהלך השנה האחרונה, שכרגע אני בתהליך של רישום של משרד הבריאות וכל זה, אז הרבה ביורוקרטיה. אחד מהם זה המאסקרה, את זה כבר סיפרתי לכם, חשפתי שבעצם עבדתי על מאסקרה במהלך השנה האחרונה, אז אני יכולה לספר לכם, אני אשתמש גם במאסקרה היום בסרטון, אבל זה כאילו לא באריזה של המאסקרה, you know, זה רק הסמפל המאושר. אבל אתם תוכלו לראות בהחלט את האפקט של המאסקרה שלי, אבל זה ייקח עוד המון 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 זמן עד שזה יהיה למחירה. The Game Changer, אני אקח את ליט עם Sharpened Pencil נקייה, שאין לזה שחור כמובן, ניקח קצת ליט, ואת זה אני שמה בזווית הפנימית של העין, להיילייט. Ooh, I love it. עכשיו נבוא עם מגבון נקי. רציתי גם לשים נצנצים. נעשה נצנצים? Let's do נצנצים. באמת, הרבה זמן מאז שעשיתי משהו כזה כיפי. Glitter glue של Too Faced. נראה לי יותר משנה לא השתמשתי בזה, כי מי השתמש בנצנצים בשנה האחרונה? אבל יש מין אווירה טובה בחוץ של, שבאמת, שכאילו אנחנו קצת אחרי, כמובן שעדיין צריך להיזהר והכל, אבל לפחות מבחינת התחושה, יש תחושה טובה בחוץ, נכון? אז אני לוקחת את הגליטר גלו הזה ככה על גב כף היד עם האצבע, אני תופחת בעדינות פה מעל הכל, ממש בעדינות, וניקח את הנצנצים שלי, שהם במקרה גם של Too Faced, זה מה שיהיה עם הפלטה של ניקי טוטוריאלס, עם האצבע, ואנחנו נשים מלא נצנצים מעל. Who doesn't love נצנצים? נצנצים זה החיים. Yes! love נצנצים. ואתם יכולים לראות שבאמת נפלו לי נצנצים ככה על כל הפנים. לקחתי פה קצת גבוה, אבל תכף נטשטש פה וזה יעיף אותם. אז אני לוקחת את המגבון, פשוט מנקה כאן מתחת, ווופלה, אתם רואים מה קורה? כדי שאני מטשטשת עוד נצנצים יפלו לי על הפנים, but that's okay. Are we symmetrical? אני מאוד אוהבת את הטריק הזה, פשוט לבוא עם מגבון ולהתחיל כזה עם האצבע, לטשטש כאילו מבחוץ כלפי פנים. אם אני אמשיך לטשטש את זה עם מברשת, אז זה פשוט כאילו מעלה לי את השחור למעלה ולמעלה, ולפעמים שאני באה דווקא עם מגבון ממתחת ומטשטשת ככה כלפי פנים, ואז כלפי חוץ, זה נותן לי כאילו טשטוש יפה יותר. עכשיו אני הולכת לבוא עם המייקאפ האהוב עליי, ואני אוהבת ככה לשים קצת פה, ועם הספוגית הלוחה, Complexion Perfection, הספוגית מהמותג שלי, אני אתחיל פשוט לטפוח מעל. יש משהו בתקופה האחרונה, כאילו מין, אמרתי לכם, אני כאילו במצב רוח יותר טוב. איכשהו הצלחתי למצוא כאילו את השלווה שלי, מילה מצחיקה, אבל את השלווה שלי בזה שאני לאט לאט מתחילה לבנות לעצמי מחדש את האסטרטגיה. אני אחת שכשאני מרגישה שאני קצת עבודה מבחינת הכיוון או מבחינת עסקים, אז זה מאוד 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 משפיע עליי. אני חושבת שגם השנתיים האחרונות היו לי ממש ממש קשות, בגלל שגם פתאום כאילו סופיה הצטרפה אלינו, פתאום זה היה כזה עוד פעם להתחיל את הכל מההתחלה, כאילו לפעמים ככה זה מרגיש כשיש עוד תינוק נולד למשפחה, זה עוד פעם כזה לילות ו... כזה, לא יודעת, מלא דברים נדחים כאילו בגלל שאת בהיריון או את בסוף ההיריון או שהרגע ילדת וכאלה, ואז שכאילו סוף סוף הרגשתי שיש, אני ילדתי וסופיה קצת גדלה ואפשר לחזור לעניינים, ואפילו נסעתי לחול בלעדיה, אתם זוכרות שנסעתי למדריד, ואז בום קורונה, אז כאילו עוד פעם, ואז שנה שלמה זה כזה לקח אותי עוד פעם למין סוג של עצירה, גם אם לאו דווקא הכל נעצר, כי העסקים שלי המשיכו כמובן לתפקד וזה לא שנעלמתי מהרשת, אבל בכל זאת אנרגטית כאילו הרגיש שהכל כזה קצת עומד במקום, אז אני מרגישה שכבר באמת שנתיים קצת הכל עומד במקום מבחינתי, והייתי צריכה לפתור את זה עם עצמי, ואני חושבת שבעקבות שיחה ממש טובה שהייתה לי ממש השבוע, הצלחתי לפתור את זה. שהייתי כזה מתוסכלת שדברים עצרו אותי, אבל אז שניסיתי להסתכל בעין באמת הכי אובייקטיבית שיש,
כאילו אמרתי, אוקיי, לא באמת נעמדתי במקום, לא באמת עצרתי במקום, אני התפתחתי בעצמי המון בשנתיים האחרונות. נגיד הלימודים, זה שאני לומדת תזונה טבעית הוליסטית, זה כאילו וואו, אוקיי, that's something new, כאילו, גם חזרתי באמת לתרגל צרפתית, גם אני מרגישה שהתכנים שלי קצת נהיו מדויקים יותר, אני לא יודעת להסביר את זה, אבל כאילו משהו כזה נהיה יותר מדויק בשנתיים האחרונות, יותר אני, יותר משקף אותי באמת, פחות התפזרתי באמת בשנתיים האחרונות, you know what I mean? אני ממשיכה לקונסילר, אותו קונסילר של KKW שאני לא אוהבת. אז אני חושבת שמה שבאמת הצליח לפתור לי את זה השבוע, זה שאמרתי, אוקיי, רגע, אבל תכלס, זה לא שלא התקדמתי, התקדמתי. וזה ש... ואנשים כאילו מסתכלים עליי כל הזמן מהצד, וזה שעשיתי את הסרטון עם לירז גם חידד את זה, וכאילו אנשים מסתכלים עליי מהצד ואומרים לי, איך את מספיקה את הכל? איך את מצליחה לעשות הכל? וכל זה. ואני כאילו עם התחושות שלי מרגישה, אומייגאד, אני לא מספיקה כלום, אני לא מספיקה כלום. זה בגלל שאני מרגישה שאני כרגע בנגיד 70% או 80% מהיכולות שלי, אנשים אחרים מסתכלים ואומרים, וואו, כאילו, את בשיא השיא שלך. ואני מרגישה שלא, וזה בגלל מי שאני, זה בגלל האופי שלי, שאני פשוט כנראה, אני אדם שבחיים, זה קצת עצוב, אבל בחיים לא ארגיש ב-100% מסופק. תמיד אני ארצה עוד ועוד ועוד, ולא משנה כמה אני עושה, תמיד אני ארגיש שאני לא עושה מספיק. ואני חושבת שזה... הדרייב הזה, המוטיבציה שיש לי מבפנים, זה משהו שגורם לי דווקא להצליח. זאת אומרת, כל הזמן לדחוף ולשאוף לעוד, נקרא לזה ככה. אז גם עם זה שאני מרגישה אנרגטית שכאילו השנה האחרונה הייתה פחות טובה, זה אולי בפועל כאילו לא באמת נכון. זאת אומרת, אולי זה משהו מאוד סובייקטיבי בראייה שלי, כי אני אחת שכל הזמן של go, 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 you know? עכשיו, זה גם מעלה אצלי כאילו מין שאלות קשות עם עצמי, של מתי יגיע השלב שאני פשוט אהיה מרוצה עם איפה שהגעתי, או לאן שהגעתי, ועם מה שיש לי. עכשיו, מה שיש אני סופר מרוצה, כן? זה כן. האם זה בסדר, כאילו, שאתה... האם זה נכון, או בסדר מבחינה נפשית, שאתה תמיד רוצה עוד, או שצריך מבחינת בריאות נפשית להגיע לאיזשהו מקום בחיים שאתה כאילו אומר, אוקיי, זהו, I'm satisfied, אני מסופק. וזאת שאלה מורכבת, כי כאילו אני לא יודעת גם אם אני רוצה להגיע למקום בחיים שלי שאני פשוט אגיד, אוקיי, זהו, הגשמתי, עשיתי, אני מסופקת, זהו. אני לא רוצה לאבד מוטיבציה לעוד ועוד ועוד. בקיצור, שאלות פילוסופיות שאני מעלה עם עצמי בזמן האחרון. אחרי שאני עם המייקאפ יותר קל לי להסתכל עכשיו ולראות אם אני סימטרית. זה מה שהיה לי חסר. The darkness. אוקיי. עכשיו שעשיתי את זה, אני הולכת לחזור למברשת, לשארפן פנסל שלי, ופשוט לטשטש עכשיו את העיפרון שהנחתי לפני. ואתם רואים, הסיבה שאני עושה את זה אחרי, זה כי הייתי צריכה להיכנס לכאן עם הקונסילר קודם, ועכשיו אני יכולה לטשטש את כל זה. שאלה שאני מעלה עם עצמי, לגבי מוטיבציה וסיפוק והגשמה, משהו שמאוד מעסיק אותי בזמן האחרון. פעם לא הייתי חושבת על זה. פעם הייתי פשוט עושה. לא הייתי חושבת. האם אני מספקת את עצמי? האם אני מסופקת? האם אני שמחה? האם אני מאושרת? כאילו בזמן האחרון אני מתחילה לחשוב את זה. לא יודעת למה זה קרה פתאום. אולי בגלל שהתבגרתי, לא רוצה לחשוב על זה. אולי זה אומר שאני מזדקנת. אולי זה אומר שאני במשבר גיל 40, בגיל 35. I don't know. אולי משהו עם הקורונה שפתאום נתן לי זמן והזדמנות לחשוב על זה, אם אני בכלל שמחה, כאילו יכול להיות שפעם פשוט לא היה לי באמת את הזמן להתעסק בזה או לחשוב על זה. אני הולכת להצליל את הפנים שלי. Is that a word? אפשר להגיד את זה? אני הולכת להצליל. אני משתמשת ב-NC60 של MAC, זה Studio Fix Soft Matte Foundation Stick. אנחנו נצליל. יצא לי גם בזמן האחרון לפגוש כל כך הרבה אנשים מדהימים, בזכות זה שאני בפלטפורמה הזו של הקלאב האוס, שדיברתי על זה בערוץ, אז אני לא עוד פעם אדבר על זה, אבל פגשתי מישהי מדהימה שהיא מתעסקת באכילה רגשית וקשר בין רגשות ואכילה וכאלה, והיא אמרה משהו היום בבוקר
שפשוט כל כך, where is my chiseler? The chiseler, שפשוט מאוד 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 חידד עבורי משהו שהרגשתי וידעתי בלב ולא ידעתי להגיד אותו במילים. נכון, אני לומדת תזונה, אז אני לומדת תזונה טבעית הוליסטית. בחרתי לא ללכת ללמוד להיות תזונאית קלינית, מה שנקרא, והרבה אנשים כאילו ברשת נגיד כתבו לי הרבה פעמים בצורה גם לא כל כך נחמדה, אבל על זה שכאילו כל אחת עכשיו הולכת ולומדת במקום של חרטות וכאלה, והיא לא באמת תזונאית קלינית ולא זה, ושצריך לעשות סטאז' וזה משהו רציני וזה. עכשיו, זה נכון שיש הבדל מאוד גדול בין מה שאני לומדת לבין תזונה קלינית, נכון, אבל משהו שאני היום יודעת בעקבות מה שהאישה הזאת אמרה, וזה כזה עשה לי כזה מומנט, זה שיש סיבה שאני הלכתי ללמוד או בחרתי ללמוד תזונה טבעית הוליסטית ולא תזונה קלינית. אחד הסיבות זה כאילו היה כי אני רציתי ללמוד באנגלית, ובקנדה כאילו מצאתי באמת לימודים באנגלית, אבל גם בקנדה יכלתי לבחור ללמוד תזונה קלינית, כאילו יכלתי, פשוט השינוי אצלי הגיע מתוך הבנה שמשהו בעיניי בשיטה קונבנציונלית של תזונה ורפואה לא עובדת עבורי, או אני לא מתחברת, או אני חושבת שחסר פה הרבה. ומשהו שככה השתנה אצלי בשנים האחרונות זה שאני הרבה יותר התחלתי להתחבר למה שנקרא, קוראים לזה רפואה פונקציונלית, שזה בעצם אומר ראייה הוליסטית ברפואה לגבי בריאות, שבמקום לטפל בסימפטומים, שזה מה שלמעשה רפואה קונבנציונלית עושה, היא למעשה עושה אבחון ואז נותנת טיפול לטפל בסימפטומים, אבל זה לא באמת מטפל או חוקר את הסיבה של למה. למה הבן אדם נהיה חולה? למה הבן אדם מרגיש ככה? מה הוביל לזה? זאת אומרת, אנחנו לא נולדים לא בריאים. יש משהו שגורם, יש משהו כתוצאה מאיזשהו דרך חיים שגרם לזה לקרות. אני מאמינה בעקבות כל הדברים שחוויתי בשנים האחרונות, שתזונה, ספורט, בריאות נפשית, עושר, איך אומרים, רגשית, כל הדברים האלה הם בעצם חלק מאוד מאוד גדול מבריאות פיזית. אני באמת באמת מאמינה בזה. ולכן הסיבה שהלכתי ללמוד את הרפואה, הלוואי רפואה, את התזונה הטבעית הוליסטית, זה כי אני כל כך מאמינה בראייה ההוליסטית הזאת, שכל דבר הוא בעצם קשור ואי אפשר לטפל באדם מבלי לקחת בחשבון את כל התמונה. זוכרים שאמרתי שהסרטון הזה לא יהיה ארוך? אוקיי, אז אנחנו נשים טיפה פודרה, למרות שאני לא רוצה יותר מדי כי אני אוהבת את הגלו שקורה לי עכשיו באור, אבל אני אשים טיפה לורה מרסייה. Little bit לורה מרסייה never hurt anybody. You know what? במקום לפדר את כל הפנים אני אשתמש במברשת the high there, היא מושלמת לפינפוינט פאודרינג, כמו שאני אוהבת. אז קצת מתחת לעיניים צריך, במיוחד באזור הזה, כדי שהעיפרון לא יזוז, קצת פה, שאני לא אראה מזיעה, גם פה, לא כדאי לראות מזיעה. עכשיו, מה שאני הולכת לעשות זה, כאילו לא תשתשתי את זה ממש טוב, אבל זה בסדר, כי אני לא רציתי לתשתש, לא תשתש ככה. אוקיי, אני רוצה בהזדמנות הזו לעשות חידוד עם שתי הפלטות לפנים שלי. יש לנו את ה-light medium ו-medium dark, ואני חושבת שהרבה אנשים לא כל כך מבינים מה ההבדל בין השניים ולמי כל אחד מיועד. אז אני הולכת לעשות את ההבדל הזה או את ההסבר הזה פה בסרטון, כי אני חושבת שזה חשוב. אז אחד הוא באמת בגוונים בהירים יותר, והמדיום דארק הוא בגוונים כהים יותר, אבל זה לא אומר שזה רק לגוון אור כהה, אוקיי? זה כאילו, זה קצת יותר קרירים ופחות פיגמנטי, אם את אוהבת דברים שהם, בוא נקרא לזה, עדינים יותר, או פחות גלו, פחות שיזוף, זה זה. אז הרבה פעמים נגיד זה היום-יום שלי, כי אני גם בהירה. אבל הפלטה הזו היא לגמרי מתאימה לכולם, היא באמת מתאימה לכל גווני האור, ואני חושבת שזו הפלטה שצריכה להיות הבסלרית שלי, זאת. ומשום מה,
כולם קונים את הבהיר. אבל אני באמת רוצה להגיד שלרוב הבנות בארץ אני הייתי ממליצה על הפלטה הזו, כי הגוונים האלו הם הרבה יותר גוונים של מזרח תיכון, וגם מבחינת פיגמנט זו הפלטה הרבה הרבה יותר פיגמנטית. אז אם אני רוצה לעשות מראה שזוף או גלו, ובמיוחד עכשיו שאנחנו מתקרבים לקיץ, אני מאוד מאוד ממליצה על הפלטה הזו. אז אני הולכת להראות לכם מה אני עושה. אני לוקחת ממש נגיעה של שני הגוונים, ותזכרו שאני מאוד מאוד בהירה, ואם אני מצליחה להשתמש בפלטה הזו, אז אתם לא צריכות לפחד. ממש, תראו, כאילו, אלה גוונים שעובדים עליי, הם טובים לי, הם יפים לי, הם, you know, that's what you need, that's what you need. במיוחד, במיוחד הגוון הזה, תל אביב, זה הגוון האהוב עליי משתי הפלטות. אני, גם אם אני משתמשת בפלטה הזו, תמיד אני בסוף לוקחת קצת תל אביב, ושמה מעל הכל. זה הגלו. הגוון הזה הוא בהשראה של איזשהו ברונזר שהיה לי פעם של Victoria's Secret. אם אתם איתי הרבה זמן אולי תזכרו את זה. פעם זה היה באמת המוצר האהוב עליי. פשוט הם לא מייצרים את זה יותר. ולא מצאתי בשום מקום מוצר כמוהו. ופשוט ייצרתי גוון בהשראה של מה שאני אהבתי בתור לקוחה ומה שאני בטוחה שגם אתם תאהבו. תראו איזה גלו מהמם זה עושה לפנים. זה פשוט, זה ממש ה-J-Lo גלו. זה זה. תל אביב, J-Lo גלו. Oh, I love that. אני רגע אעשה גבות מהר, מהר, מהר. אני לא רוצה שהסרטון באמת יתחיל לגלוש, אז חוזרת, עושה גבות ו I'll be right back. Ready? Ready? בואו נעשה משהו מגניב בעריכה. בואו נעשה משהו מגניב. הנה, גבות. טאדה! הכוח של העריכה. אוקיי, אתם רואים את זה? זה מעצבן טיפ. ביי. לשפתיים, רוצה להראות לכם את נלי, את הכוח של נלי. נלי זה גוון שייצרתי, קודם כל צד אחד זה נוד, נוד מושלם, פשוט הנוד המושלם. אבל בצד השני בעצם זה גלוס שהמטרה שלו זה להשקיט גוונים אחרים, או להפוך אותם ליותר נודים. אז אני אראה לכם מה הכוונה. אני לוקחת את הגוון זוהרה. הגוון הזוהרה בעיניי זה הגוון הכי מהמם גם לגוונים הישראלים. כאילו, הכי, זה כאילו הכי גוון go to לדעתי לכולם. אתם תראו את זוהרה לבד, אבל אל תשפטו אותו עליי, כי עליי הוא נראה קצת יותר כהם ממה שהוא יראה על בנות ישראליות יותר, כאילו ב במראה, you know what I mean? אני לא הולכת להשתמש בתוכם או משהו. זה זוהרה עליי, אני חולה על הגוון הזה, אני חושבת שהוא מושלם כמו שהוא, אבל אני ממש רוצה להראות לכם מה קורה כשאני מניחה את נלי מעל, ואז אני חושבת שזה גם יתאים יותר ללוק. אני לוקחת רק את הגלוס של נלי, רק את הגלוס, ותראו מה קורה. It's like magic. Are you ready for it? It's magic. איזה מושלם. Oh my god, נכון, זה הדבר הכי מושלם ever. אני לא יכולה לספור את כמות הפעמים שהייתי עם השילוב הזה על השפתיים, ואנשים שאלו אותי, איך קוראים לליפסטיק שעלייך? זה השילוב. זוהרה ונלי, שילוב מושלם. מושלם. כי אתם קולטים ששכחתי לשים מאסקרה? Who forgets mascara? אז כן, אתם מקבלים בפעם הראשונה הצצה על המאסקרה שתגיע בהמשך, אבל לצערי אני עדיין לא יודעת להגיד לכם מתי, אבל פשוט באמת בזמן האחרון כולם שואלים אותי מה זה המאסקרה שעלייך, בעיקר באינסטגרם. אז כן, כבר נמאס לי כאילו לא לספר, ונמאס לי כל הזמן להגיד בקרוב, בקרוב. היא מטורפת. ובאמת, אני לא רוצה יותר מדי כאילו לספר עליה, כי היא באמת עוד לא למחירה, אבל ברגע שאני אשיק אותה, אז כמובן שאני אתן לכם הסבר מלא עליה, ומה היא עושה, ולמה אני כל כך אוהבת אותה, ולמה עבדתי כל כך קשה על מאסקרה, כל כך הרבה זמן על מאסקרה. כמו שאמרתי, זה כבר יגיע בהמשך. וואו, זה עוד רחוק מאוד מאיתנו. אבל אני אוהבת שאתם ככה שותפות לדרך, ואתם רואות באמת כמה זמן לוקח לעשות את הדברים האלה, וכן, זה חשוב בעיניי, השקיפות, מעורבות שלכם. Yeah, that's a mascara. I am living a little bit for this look, I'm not gonna lie. בא לי עוד קצת גלו, למה לא? זה של פנטי, קוראים לזה starstruck. Put a little bit, oh yeah, let's put a little bit there, just a little bit, just a little bit here.
little bit starstruck, a little bit glow, maybe too much glow. Maybe I got too much glow going on here, but you know. Too much glow never hurt anybody. אנחנו צריכים סומק, כיוון פלורנס או פירנזה. זה היה חסר, היינו צריכים את זה. I'm done. I am done. אז התחלתי את הסרטון הזה עם שיער רטוב, עכשיו השיער לך. אז אני יכולה ללכת לייבש אותו לגמרי. אני חולה על זה, אני מתה על האיפור הזה. מה דעתכם? Do you like it? I like it. It's sparkly, it's so me. אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח ללחוץ לייק. תודה רבה שהייתם איתי, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye.